קהל יקר, המופע בובה בתיאטרון עומד להתחיל. אנא ייכנסו לאולם. ועד שם, בבקשה להיות מרוכזת. השקענו הרבה כדי שאולי בסוף את תביני. הוא גורם לך לחשוב שאת אוהבת להיות סוד, שזאת הייתה ההחלטה שלך, שהוא לא יראה אותך כשאת בצד המסדרון. הוא מכיר אותך מקרוב, או לפחות ככה את חושבת. את לא צריכה אף אחד, הוא לוחש לך במיטה כשהוא מגיע רק בערב. אולי בסוף את תביני, כשהמסך יורד את יורדת למקום אחרון. אל תחכי לסוף אופטימי, כי הוא שיחק בך כל הזמן. בובה בתיאטרון, בובה בתיאטרון, בובה בתיאטרון, בלי איפור ותפקיד, את מעניינת כמו במריקה. האור נדלק ואת עוד לא רואה שנשארת תפאורה שמתחלפת כל ראשון. הוא אוהב למשוך בחוטים ואת חושבת שזו אהבה. אני בעד ולא בקטע רע. אני אומרת בוא נרצח אותו וזהו. מה, אבל ניכנס לכלא עכשיו? שילך בן זורחת לו השמש מאחור. אולי בסוף